ערב שבת קודש, פרשס דצווה. נמצאים ביום הזיכרון של מוישה רבנו זין אודו. כתוב בפוסקים שכשיש נהדר, זין נדר, יום הזיכרון של משה רבנו זה הדר א'. דבר מאוד מעניין, בתורה הקדושה, מלידת משה איש האלוקים עד פטירתו, הפרשה היחידה שלא מוזכר תיבת משה רק בפרשת תצווה. כמובן חוץ מחומש דברים שהכל נאמר על ידי משה רבינו עצמו. ואם אין מכנינה מספרך, כותב הבעל הטורים, קללת חכם מתקיימת ולכן נשמט מספר חף שבתורה. איך הוא אמר? ואם אין מכנינה מספרך, ניקח את התיבה מספרך, נחלק לשניים מספר חף. ספר חף מתחילת התורה, פרשת תצווה. אומר הגאון מווילנה, לכן מספר, אומר הבעל הטורים, לכן מספר חף, תצווה ושמת משה רבינו. בהשגחה פילית כמעט לעולם, פרשת תצווה יוצאת ביום הזיכרון, בשבוע שחל זין אדר. ההסתרה שבהסתרה, משה נסתר מאיתנו בשבוע שהתורה הקדושה הסתירה את משה. אז לכן ברשות הציבור הקדוש נעסוק עכשיו בעניין משה רבינו. סיפור. בחור מופלג לקה השם ישמור ויציל בלוקמיה. תקופה קשה של טיפולים ורופא כל בשר בדהה ומרדת שחת. נכנס לשידוכים, פרשה בפני עצמו, והבחור נמצא בתקיעה גדולה, שם ירחם, לא הולך. חלפה תקופה ויריצו מן הבור. כשמגיע בשרת לאדם, העניינים רצים מהר. סביבה ההשגחה, שנערה צעירה מושלמת בכל מידה נכונה, בריאה. שמע על אישיותו המיוחדת וחפצה להינשא אליו. סיפר לי חבר בשיעור של החתן. בהירוסין, בחתונה, בשבע ברוכס, היא הייתה המרכז. כולם הלל ושבח על גדלות נפשה. שנה וחצי חלפו, מזל טוב במעייני הישועה, וזמן קצר לאחר מכן היא לא מרגישה טוב. בדיקות, צילומים ולא עלינו, גילו אצלה את המחלה. הבעל הכיר טובה לזוגתו, זכרתי לו חסד נעורייך. סעד אותה לילות כימים ולומש ממיטת חוליה. ליולדת החולה ישנה אחות צעירה. ג' ד' סמינר. ובמסירות אין קץ היא מגדלת את התינוק שנולד. שנתיים שלוש חלפו. נגזרה הגזרה, ניצחו הערילים והלכה היולדת לבית עולמה. האחות הצעירה ראתה את המסירות, את האכפתיות של הבעל לרעייתו. היא אומרת להוריה, אומנם אני צעירה מאוד, החיים פתוחים לפניי. אני רוצה להינשא רק אליו. אין והגפן, באין והגפן, הצלחת נשברת. המעשה הוא פלא ואפלה, היולדת החולה. מוותרת על כל ההצעות והכל למען אישיות בעלה. רבצן,
עזרת לשני, לעצמך עזרת, לעצמך הרווחת. דווקא בגלל זה הוא כל כך התמסר אלייך. הבעל מוסר את כל כולו למען רעייתו, דווקא בשביל זה. לאחר מעשה מתברר שהמסירות העצומה של הבעל זה היה המסלול לזיווג שלו החדש. למרות שהוא לא צעיר, הוא נצמד ל-30, חולה לשעבר, אלמן, אבא לילד. רביד, לשני עזרת, לעצמך עזרת והרווחת. כלפי מה הדברים אמורים, ויגדל מוישה. הנסיך מתגדל בבית המלכות, ולמרות המעמד הבכיר שלו בבית המלכות, הוא סיכן את מעמדו, סיכן את חייו למען היהודי. נתן עיניו וליבו להיות מיצר בצרתם של אחרים. הכפוי טובה דתן השיב לו ברעה ובנס גלוי. ניצל משה רבינו מחרב הגמד האכזר. ברח למדיין במצרים, מסר נפש להציל יהודי השוק. ועכשיו בקושי הוא מגיע למדיין ושוב מתערב, אבל עכשיו להציל גויות השוקות. אומר הדעסקנים, הרועים הדביעו אותם במים את בנות יתרו. העברי משה קופץ למים ומציל אותם. מוישה, עזרת לאחרים, את המיועדת אליך הצלת והרווחת. הפופ הגדול גמל לו ברעה וזרק אותו לבור. אומר המדרס, 10 שנים הוא זרק אותו בתוך בור, בלי טיפת מזון. אחרי שנים רבות, הולכת ציפורה הצדקנית ותומר אל אביה. העברי אשר קלעתו שנים רבות, אם טוב בעיניך נשלח ונראה אם חיו או מת. הלא ידעת כי אלוקי העברים גדול הוא, הציל את אברהם מהכבשן, את יעקב מן המלאכים, אולי גם העברי, השרוי בבור כבר שנים רבות בלא מזון, אולי חיו. יתרו משתכנע מביתו הצדקנית. אומר המדרש, למה נקרא שמה ציפורה? זריזה כציפור. תיארה את בית אביה כדם ציפור. מספרים חזל הלך יתרו, ויומד על שפס הבויר, וקרא מוישה מוישה, ויומר מוישה הנני. מיד הוציא אותו יתרו משם, נשקו על ראשו ואמר לו, ברוך המקום ששמרך. מעיד אני עליו שהוא ממית ומחיה, מעיד אני בך שאתה צדיק גמור. ועל ידך עתידה מצרים להיחרב, ועל ידך עתידי מצרים לטבוע בים. כלומר, ציבור קדוש ויקר יתרו לא היה כל כך תמים. ידע היטב את מי הוא בא להרוג, ולכן רצה להרוג אותו. משה רבינו יוצא מהבור, מי זכה בו כבעל? ציפורה. הרי בציפורו 10 שנות חסד מאחורייך. ארוחות מסודרות ביום יום. אבל המרוויח הגדול זו את בעצמך, מי זכה בבעל כמו איש רבינו, דווקא. עזרת לשני, לעצמך עזרת, לעצמך הרווחת.
ולסיום, מרגלית אחת. יוצא משה רבינו מבית הסוהר, מהבור, הוא יוצא לגינה. אומר המדרש, והנה מקל תוך הקרקע. את המקל יתרו גנב מפרו וברח. יתרו היה גונב מהגנב. המטה של האודו מורישן. אדם הראשון הוריש לחנוך שם האבות. ומהאבות זה עבר ליוסף. פרו גנב מיוסף ואיתו גנב מפרו. כך אומר הפיר כדר הבלזר, פרק מם. המטה היה כבד ביותר, אומר השמו ישרה, ב-40 שיער. לרב חיים נועה 288 קילוגרם, לחזון איש 576. וזה המטה שנברא בין השמשות. יתרו, כשלקח את זה מפרו, הניח בגינה, ולאחר מכן לא מצליח להוציא. אמר יתרו, מי שיעקור את המטה, יקבל את ציפורה ביתי. וכשראה יתרו, שנטל משה המקל, כתולש את מסבכו, אמר, זה יגאל את ישראל, ונתן לו את ציפורה ביתו לאישה. והמטה הזה המשיך לשמש את כל מלכי ביזדובית, עכשיו הוא נעלם, הוא ממתין ומצפה למלכנו מלך המשיח, בעזר השם יזבורך, שנזכה כולנו לרחמונו, איד קרלון זכוסה דמוישה ראה ימאמנה, בריאות איתנה לכולם, נחס ושלווס הנפש, אומן ואומן.